sana mamito soy mama tawarin mo si Pedro. יובין לבובי, פירוש, כי הוי כל טוב בהבונס הלב, ונמספיק הבונס השיחה. וכן כוסו בפרוש עשה תשובו, והשוויסו על לבובךו. כי הלב הוא המלך, וכל חלקי הגוף, ונהי הגבום. לושן המסירה ששואלים בסוף פרק, וזהי. ואם הלב מבין כי ראו ואומר עוז ויש השם, אזי ממילא בו ודחרותו גמורו ולכל דרכי התשובו הגמורו. כן, עוז ויש השם. זה לבד שנשרחת מהשם על ידי החד גם בלוי הענש, הוא ראה ומר. אחרי שיקתך נשרוד אמור להזכרי בלו, ומכיוון שזה על דחתי נשרחת ממנו, שהנה לכל חיוב וכל המולי, בכל עצוקו, בכל עיונו, להבר ולוריק. שומע? ומה בלעד הרעים? עוד יש השם? זה לבד שנשרחת מהשם על די החט, גם בלוי הוינש. גם בלוי הוינש, הוא ראה ומר. אחרי שאיקר תכניס עוד אמור להזכרי בלו, ומכיוון שזה עד החטא נשרחק ממנו. אם כן עלי כל חיוב וכל המולי וכל עסוקו וכל עיונוב להבר ולוריק. זה נויר המיועיד. ויושי וליבי כי יש עוינש בנוקום וישילים על הובן. יש כאן שלושה עניינים. עוינש בנוקום וישילים על הובן. עוינש ולא נוקום.
מכמה. בנוקו, אומנם בנשתרים עדיין כל הורי, וישירים על הורי, תשלומים על כל הורי. יש אינש בנוקו, וישירים על הורי, תשלומים על כל הורי. על כל הורים. ונאמר, גורו לכם מפני חרב, כי חימו אבינו יזכורת. כן, גורו לכם מפני חרב, לא. חימו אבינו יזכורת. פחדו מן החרב, שאתם מגדילים אובן המידי לידי חרב. טוב, אני שואל אם צורה כזו כן. יש לו תארת יותר מאשר הלימוד ביחד? זאת שאלה מעניינת, אינני יודע הרב, אני מרגיש שיש חשיבות שגם לראות את הרב וגם לשמוע את העברית שלו, זה חשוב לי. ובאמת, אנחנו לומדים, לא. רואה את הרב ושומע. אני רואה אותו וגם שומע אותו. כן. וגם כשאני רוצה לחזור על העניין, אז אני שם את זה, אני יושב עם הספר. זה הרווח הוא שאני יכול לחזור. זה, אבל חזרה ממש.